שכחתי מה את אומרת. היי נשים, מה קורה? זאת שוב אני סיוון, השתלטתי למיכל על הסרטון היום. טוב, אז היום אני אעשה לכם את סקירה לגלוסי בוקס אפריל 2014. לפתוח את זה? כן. טוב, אוקיי. עכשיו אני אפתח את גלוסי בוקס ואני אראה לכם מה אני חושבת. פותחים את זה. שבר, לא תפתח את זה. אלימות, סיוון, אלימות. חזק, אבל זה יקרה את הכל. אלימות. רואה? שזה שייך לקופסאות, צריך קצת להיות אלים. אבל לא בחיים האמיתיים. שמעתם? בחיים לא להיות אלים בחיים האמיתיים. אופס. אוקיי, זה ורוד. והנה העיתון שלהם. או מה שזה לא יהיה. כי עכשיו בוא נציא את זה החוצה. נכון שזה יפה? זה ורוד, בייבי. איך לפתוח את זה? אוקיי. לא בא לי להרוס את זה. מה, אני לא מומחית. טאדה! זה אביבי, לכבוד האביב. הבנתם? אוקיי. זה מאוד יפה. מים, יש כאן את המוצרים שיש כאן. אז עכשיו בוא נראה מה יש כאן. איזה יפה חמוד, זה כמו מתנה. ככה ילדה בת 13 וחצי מגיבה לקופסה. די. סתם לא. בת כמה כבר? זה קרוב 14, לא? חודש 14. אה, נכון, ב-27. ראית, אני כן זוכרת. ראית? סתם. 27 לחמישי. אני כבר לא 14, אני כבר 11 ומשהו חודש. זה עוד מעט. 12 חודשים. לא משנה אם אני אוהבת את זה, כן? רגע, תרימי. תודה! יש כאן מיקר דוגמיות, כן. שוב הביאו לך לעשות אבן של גאנה. זה לא שאני כנראה אלרגית עליו. תראי, תראי. יואו, מה יש פה? מה יש להם? זה קופסה שכבר... זה נראה כאילו הקופסה הזאת כבר הייתה בעבר. מה יש להם? אוקיי. אז בוא נתחיל עם המוצר הראשון. אוקיי, אז זה כנראה השפתון של מייבילין ניו יורק. זה גודל מלא. יש לזה סדרה. הם יחירו מוצר בגודל מלא זה 92 ש"ח. עכשיו אני אפתח את זה. דווקא זה כיף, אני יוצאת בזה מטומטמת. לא באמת. את יודעת איך פותחים את הדברים האלה. אופס. אלימות, אלימות. אוקיי. סבבי. אוי, יש איזה צבע חמוד. אמרו, זה זוהר. זה כלום, זה זוהר. ככה עושים את זה. כן, זה צבע יפה. זה לא ממש חמוד. היי. רגע, מאיזה סדרה זה? מהוויספר נראה לי? שירת שפתוני קולור סן שניונל בגוונים פירוטיים. בוא נראה איפה זה מופיע. שפתון פופי סטיקס. אה, לא, זה לא מה שחשבתי. קולור סן שיונל. ממש חמוד. סבבה. סקלי, זה נראה כמו ברבי. טוב, לא משנה. אני אהבתי את זה. זה נראה ממש חמוד. אוקיי. עכשיו נעבור לדבר הבא. גאיה מסקרה, זה מסקרה של גאיה. אוה. אוקיי, מסקרה של גאיה, טוב, גאיה זה הכל מחומרים טבעיים. זה מה שאני יודעת. איך את יודעת? כי יש לי את השפתון שלה. קראתי את המאחורה, לא משנה. מחיר מוצר מלא, 112 ש"ח. זה יקר זה, זה גאיה. זה חומרים טבעיים. עכשיו נפתח את זה ונוציא את זה. אוקיי, וואי, זה נראה זוהר. אתם רואים את זה? אתם רואים? אה, יש לזה אריזה יפה. מאוד חמוד. עכשיו בוא נראה את זה. עכשיו למיכל יהיו עוד מסקרות. תדה! גם לך! מה? גם לך, אמרתי לך, אני מרשה לך. אבל זה בעיקרון שלך, את יודעת. אבל זה גם שלך. אוקיי, חמודה שבאותך. הצבא עשה לה טוב. לא סתם, את יודעת, דיברנו על זה בכיתה, וכולם אמרו שהאחים שלהם חזרו מהצבא ממש נחמדים.
לא, תמיד הייתי נחמדה. אני תמיד הייתי נחמדה. זה מה שאמרתי הרגע, אבל... מה? אוקיי. עמיקה שמן טיפול השיער, בוא נבדוק מה זה. זה חברות שכבר שיתפו פעולה איתם בעבר. עם גלוסי בוקס. הנה, זה עמיקה. מצאתי את זה. כן, יש לי מסיכת שיער שלהם. תקראו איזה חמוד זה. אבל זה שמן בחמוד, זה כבד קצת. אוקיי, זה שמן טיפולי לשיער. הוא משקם ולא פוגע בכרמיות השיער. מחיר מוצר בגודל מלא, 120 שח. נכון, זה חמוד? עכשיו בוא נראה איך זה נראה. הכל כאן מאוד פרחוני וזוהר, כי זה אביב. אוקיי, זה זה. זה ממש שמן כזה. זה שמן, זה לשיער, זה מאוד תורם לשיער. בחיים לא ניסיתי שמן לשיער, אז נראה לי... אז מיכל, תנסה? כן, נראה מה זה יעשה לשיער. אני מקווה שזה לא יעשה אותו שומני, שזה יעשה אותו נעים כזה. בוא נראה מה זה עושה לזה. זה מזין ומעשיר במיטמינים ומינרלים, שיער גמיש ומלא ברק, זה התוצאה. אוקיי, אנחנו נעבור ל... לבנדר, קרם לילה, איינטיינג' הזה, אוקיי. זה 100% מהטבע, מטפלת בפיגמנציה ומעמיקה לאור, גוון אחיד וזוהר. מחיר מוצר בגודל מלא, 285 שקלים. פיגמנטציה כאילו? אני לא חושבת שזה לגיל שלי, שוב פעם, אנטי אייג'ינג. אין מושג מה זה. אני אחפש את זה. זה אולי? כן, זה אנטי אייג'ינג הקרם לילה הזה. מה זה? לא משנה. הנה, זה, זה, זה. כן, זה מהחברה הזאת של ה... לפתוח את זה? כן, את יכולה לפתוח. כן, כן, לפתוח. כן. אז יש להם מגזין קטן וחמוד. כן, כמו פעם שבוע. כן, זה מצחיק אותי. זה כזה קטן! זה קרם פנים אנטי אייג'ינג. נכון, זה חמודי. יש כאן הסבר מאחורה. לא משנה. זה חמוד ברמות. אבל זה פיצי. אוקיי, אז נעבור לדבר הבא. מורז, שמפו טבעי, מחיר מוצר בגודל מלא, 250 מל. מיל. מיל. 34.90 שח, ו-500 מיל, 49.90 שח, נגיד ש... תגליש. אוקיי, זה לא זה. הם אמרו שמפו ורקפתי. מורז, הנה. שמפו, לא, זה זה. יש להם טיים כאן של מורז. אוקיי, זה זה, וזה שמפו, וזה שמפו טבעי, על בסיס צמחי רוזמרין. אוקיי, והקראתי לכם את כל השאר. זה מעניק השיער קוט. אוקיי, עכשיו נעבור לדבר האחרון כאן בקופסה. מורז, קרם לילה טבעי. יש בזה חמאת קקאו ושמן קוקוס, זה מרגיע ומרכך את אור הפנים. זה לפנים. מחיר מוצר בגודל מלא, 79.90 שח. זה חמוד, זה הפוך כזה. זה הפוך. סבבה. אוקיי, זאת הקופסה של גלוסי בוקס, אפריל 2014. מקווה שנהנתם. אני אחזיר את השידור למיכל. סתם לא. רגע, מה את חושבת על הקופסה הזאת סך הכל? בדרך כלל, בואו, הם שמים לכם דברים ממש קטנים, אבל כאילו זה דברים שעולים הרבה, אז סבבה. וזה ממש חמוד דברים ששמים לכם, הם נראים החטויים. את חושבת שכאילו... הם מסדרים את זה יפה. כן. אז כן, גלוסי בוקס זה שווה, אז מיכל תרשום את הפרטים למטה, כדאי לכם לקנות. סתם. תמיד חושבים את הפרטים למטה. אני יכולה לעשות ככה? לא, את מה? התחלת? כן? טוב, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!